כאן היום, תושבי ראש העין, ארגון מגמה ירוקה, סטודנטים מהאזור, אנחנו לא ניתן למצב הזה להמשיך. הציבור לא יתייאש, פותחים עכשיו את כביש 5! הציבור לא יעצור, ראש העין במצב. עלינו על אוטובוס מראש העין לתל אביב, כי רצינו ככה באמת להרגיש קצת את מה כולם מדברים ועל מה כל הפקקים האלה, שאתם אנחנו לא עושים כל כך מהר. ולשאול את התושבים של ראש העין, כשנוסעים בקו הזה כל יום, מה הם חושבים על המצב הזה? בין שעה וחצי לשעתיים להגיע כל יום לאוניברסיטה, ואני רוצה נתיב תחבורה ציבורית, על כביש 5. תושבת ראש העין, אני מתכוונת תחבורה ציבורית בין כביש 5, שנייה בבוקר, הוא פשוט נורא מסורבות. קרולינה משיח, אני גרה פה בראש העין. אני רוצה גם תחבורה ציבורית של כביש 5.